אזהרה, התרחיש שיוצג מיד לא הראה במציאות מעולם. בתרחיש נעשו מניפולציות טלוויזיוניות שנועדו לייצר אפקט דרמטי, וכוללות שימוש בעובדות, עדויות, קטעי ארכיון וצילומים, שחלקם הוצאו מהקשרם המקורי. עם זאת, ייתכן כי האירועים הללו יתרחשו בעתיד, ועל פי הערכות מומחים ופרשנים, ישפיעו ללא הכר על חיי כולנו. מערכת הבחירות של שנת 2018 הייתה מתוחה מאוד. בפעם הראשונה מאז הקמת המדינה התאחדו כל המפלגות והפלגים הערביים והקימו מפלגה ערבית מאוחדת. ראשי דרבנו את המצביעים הערביים לקלפי ומומחי המחלקה הערבית בשבק חזו כי נוכח ההתעוררות הפוליטית באוכלוסייה הערבית עשויה המפלגה להיות השנייה בגודלה בכנסת. ייתכן שתצבור יותר מ-20 מנדטים. די היה בחיזוי הזה כדי להבעיר את הזירה הפוליטית. אני פלסטיני, זאת אדמתי, זאת האדמה שלי. הבעיה שלנו הם לא עם הפלסטינים, הבעיה עם ערבי ישראל, הבעיה שלנו זה אחמד טיבי וברקי. הם יותר מסוכנים מחאלד משעל ומנסראללה. הם פועלים מבפנים, הם פועלים באופן שיטתי להרוס את מדינת ישראל כמדינה יהודית וציונית. ערב טוב, אלה כאמור הדברים החריפים שאומר הבוקר שר החינוך אביגדור ליברמן בעקבות הקמת מפלגת התחייה הערבית החדשה, כשהסקרים חוזים הישג משמעותי לרשימה שהצליחה לאחד את כל הפלגים הערביים בישראל. האם הדברים האלה של אביגדור ליברמן יציסו את מערכת הבחירות? מה שאנחנו רואים שמול המפלגה הערבית החדשה שקמה יש איזשהו איחוד, איזשהו קונצנזוס, איזה פחד משותף בקרב המפלגות הציוניות. כלומר, תעמולת בחירות על אם הערבים יזכו ב-20 מנדטים. כלומר, תעמולת בחירות של הפחדה. כמה מנדטים זה יכול להביא להם? האם באמת הם בונים על אחוז הצבעה גבוה? הם בונים על אחוז הצבעה גבוה, והם יכולים להגיע גם ל-18 מנדטים ו-20 מנדטים, שזה משמעותי. אני לא שוללת אפשרות שיושב ראש המפלגה הערבית המאוחדת, הוא יהיה גם יושב ראש האופוזיציה. וזה אומר יושב ראש האופוזיציה שהוא זוכה להבטחה כמו ראש הממשלה? וזה אומר זוכה להבטחה, שומע עדכונים ביטחוניים, מייצג אותנו בחול, מייצג אותנו כסמל לאומי, זה אומר סיפור אחר לגמרי. כן. פרופסור סופר, המצב הדמוגרפי שלנו היום, תמונת מצב, כמה ערבים בעצם חיים במדינת ישראל? נכון, ב-2018 יש פה 6 מיליון יהודים, יש בדיוק על לזכור כ-2 מיליון ערבים ישראלים, אבל אני מציע שברקע כל הזמן נזכור שפה על ידינו 8 מטרים מהגבול, יש עוד כתקשיב היטב 4.7 מיליון פלסטינים, זאת אומרת בדקה זו על יד כ-6.4 מיליון יהודים, יש כרגע 6.7 מיליון ערבים. הנגב, ברגע זה, אזור באר שבע, כ-50% יהודים, 50% בדואים. ערביי ארץ ישראל שולטים על כל הפריפריה, יהודים לא מבקרים כרגע זה בחורה ובכסייפה, אלא אם כן בסיורים מאוד מאורגנים, אז המציאות היא קשה, ולכן בעצם ערביי ישראל רק צריכים להמתין, וסופה של הבועה אוכרה. רבים מוטרדים מהמגמה הדמוגרפית בישראל. פיני בדש, ראש מועצת עומר שבנגב, חי באזור שבו המגמה הזאת בולטת במיוחד. תסתכל מימין, תסתכל מה שקורה שמאלה, עוטף באר שבע. יש פה טבעת חנק עוטפת באר שבע. הוא ממשיך בסגירת הטרם מדרום לעיר. יש פה טבעת חנק שבתוכה יש כמה יישובים מוסדרים, שזה שבע וחורה. יש לך תחושה שזה תוכנית על, לצור על היישובים העבריים? יש לנו מפה שמראה את הגוש בגליל, את הגוש ביהודה ושומרון, את הגוש בנגב, וזה מין התחברות כזו שעוטפת את מרכז הארץ. מהגליל דרך יהודה ושומרון, הנגב לרצועת עזה, וזה לא מקרי. וזה לא מקרי, ואני אומר לך שאני רואה, אני טס כל שבוע, אני בוכה מהאוויר ממה שאני רואה פה, ואני כל שבוע רואה את התוספת הבתים
לפנות, בכוח ואין דרך אחרת. איך אמר לי שר בכיר, יהיה פה שפיכות דמים, עדיף אולי יהיו כמה הרוגים היום, מאשר יהיו אלפים בעוד 10 שנים, אין ברירה. הבדואים נמצאים תחת השפעה איסלאמית מאוד מאוד רחבה, רצון פורמלי להפוך את הרצף של בין מצרים לירדן לרצף בדואי ערבי, כנ"ל הרצף של בין באר שבע לבין ירושלים. תושבי הנגב היהודים לפחות משוכנעים בסקרים שאנחנו הולכים לקראת מצב של אינתיפאדה בדואית, כך שהם רואים את כבר, זה כבר כתובת שכתובה על הקיר. אם אתה לא תשמור עליי, אתה גם תסבול ממני. זה ידוע, ככה זה בכל העולם גם. ילד קטן כזה שאתה רואה, שאתה הורס לו את הבית שלו, מה אתה מצפה ממנו? שיהיה חבר שלך? ברור שלא. וזה מביא שנאה לעתיד הקרוב, שיהיה באמת ביצוץ באזור הדרום. هم يقول هذه الدولة مش دولنا هم يقول هذه الأرض مش أرضنا عنا طريق آخر لأعطي مستقبل جديد لأولادنا الحزب العربية الموحدة אחד הדברים שאני חושב שהציבור הערבי מבחינתנו צריך לעשות, זה הוא צריך להתאחד, לגבש את עצמנו כמיעוט לאומי. זה סוג של הגנה, ואז הציונות היא בבעיה. לא יהיה כאן אפשרות לקיום של צד אחד. אנחנו לא מיעוט זר, אנחנו ילידי הארץ. מה שעושה את העבודה זה האידיאולוגיה, זה הרעיון. זה הרצון, זה מה שעושה את העבודה. בבחירות הקרבות לכנסת יצביעו בפעם הראשונה צעירים ובני נוער רבים, והפעם שלא כפעמים קודמות לא יימנע הנוער הערבי מהשתתפות. בבית הספר התיכון שבעיר טייבה, מהטובים שבמגזר, אני פוגש אחדים מן המצביעים החדשים האלה, צעירים שנולדו וגדלו בישראל. שלום, נעים מאוד. איך העברית שלכם? מי שרוצה להגיד משהו ולוחץ עליו, ורוצה להגיד בערבית, שיגיד בערבית. תביא לי מישהו ערבי שהוא טייס, אתה לא תמצא. את הייצוג של... כדי להיות טייס צריך להתגייס לצבא. כן, אני יודע, אבל... אם אתם רוצים זכויות שוות, אז תיקחו על עצמכם גם חובות שווים. איך אתה יכול לצפת מאיתנו שאנחנו כערבים, שהצבא הזה, את מי הוא הורג? את האחים שלנו, את המשפחות שלנו בצד השני. איך אנחנו יכולים? איך אנחנו יכולים לשרת בצבא הזה? אני שואפת למדינה שבה אני אזדהה עם כל הסימנים של המדינה. אני שואפת למדינה שאני אהיה השגרירה שלה. אני שואפת למדינה שבה אני אממש את הפוטנציאל שלי. בוא נקרא לילד בשמו. יום מן הימים אנחנו נהיה פה רוב, ואת המדינה היהודית הזאת לא תהיה פה. ואז אללה יוסטור מה יקרה אתכם. או עכשיו או לעולם לא. עכשיו תבואו, תסכימו אותנו, כי זה לטובתכם, זה לא רק לטובתנו. אנחנו, תאמין לי שפה כולנו, מאמונה שלמה, מאמונה בפנים, אנחנו עוד יבוא יום והמדינה הזאת תהיה שלנו. הכל יבוא, יחזור אלינו. על זה חונכנו מגיל קטן, על זה כל הפלסטינאים, כל שבגלות, כולם מאמינים בזה. בגלל זה עד היום הם מחזיקים את המפתחות שלהם, את המפתחות של הבתים. בגלל זה, כי יום אחד יקרה פה משהו. זה הדור הערבי החדש. בניגוד לדור אבותיהם השפוף, הם מבטאים ביושר את אשר עם ליבם. דבריהם אינם נזקקים לפירוש. אם אתם, היהודים, לא תסכימו לוותר על מעמדכם ההגמוני, סופכם יהיה רב אמר. בוקר טוב, בחירות 2018 החלו בשעה 7 הבוקר עם פתיחת הקלפיות בכל רחבי הארץ. במטות הבחירות של כל המפלגות ניכרים מאמצים של הרגע האחרון להביא כמה שיותר מצביעים, וגם פעילי השטח מפגינים נוכחות ומורל גבוה. כזכור, פעם הראשונה מאז הקמת מדינת ישראל רצות יחדיו כל המפלגות הערביות ברשימה אחת, מלוכדת. כשהסקרים חוזים הישג משמעותי לרשימה שהצליחה לאחד את כל הפלגים הערביים בישראל. מוועדת הבחירות הארצית נמסר שעד כה נרשמו במגזר היהודי אחוזי הצבעה ממוצעים יחסית למערכות קודמות. לעומתם, שיעור ההצבעה במגזר הערבי גבוה בהרבה מהרגיל ועומד על 85%. בשעה, שעתיים האחרונות
הייתה עלייה רצינית באחוז ההצבעה בקרב הציבור הערבי. 2 מיליון ערביי ישראל התגייסו כמעט כאיש אחד ולוקחים חלק פעיל במשחק הדמוקרטי. בכפרים, בערים וביישובי הבדואים נושבת רוח מדבקת של התלהבות וההמונים מגיעים לקלפיות. אמנם באוויר עמדה תחושה של שינוי מגמה, אבל בשעה 22:00, כאשר התקבלו תוצאות המדגם, גדולה הייתה ההפתעה. בחירות 2018, הנה תוצאות המדגם שלנו. קדימה, 22 מנדטים. הליכוד, 18 מנדטים. העבודה, 17 מנדטים. המפלגה הערבית המאוחדת, 21 מנדטים. תוצאה מדהימה. המפלגה הערבית המאוחדת, שימו לב להישג הבלתי רגיל הזה, 21 מנדטים, ותהיה המפלגה השנייה בגודלה. בנצרת חגיגות, ואנחנו כבר עם תגובות ראשונות ממטות הבחירות בשטח. חבר הכנסת שטייניץ, הליכוד הפסיד למפלגה הערבית. לא, זה לא הפסד, זאת מכה כואבת. צריך להרכין את הראש בפני הכרעת הבוחר, וצריך להרים את הראש ולהסתכל הלאה ולהנהגת המחנה הלאומי. שכל אחד ישאל את עצמו מה יקרה למחרת היום. יום למחרת תהיה דרישה, הם לא מסתירים את זה. אנחנו לא רוצים לראות, אבל הם אומרים את זה גם בכנסת, גם כותבים. הם אומרים, אנחנו נדרוש אוטונומיה בגליל, בנגב. מעולם לא נכיר במדינת ישראל כמדינה יהודית. כמובן שהמפלגה הערבית המאוחדת אשר זכתה להישג עצום לא הייתה שותף אפשרי לקואליציה. כיוון שכך נאלצו שלוש המפלגות היהודיות הגדולות לחבור בחמיצות לממשלת אחדות לאומית. הכנסת מורכבת עכשיו משני גושים. בקואליציה הגוש היהודי וכנגדו הגוש הערבי. אחמד טיבי, אבא סקור. גם ותיקי השמאל הישראלי מוטרדים מהמצב הזה. הכנסת תתקשה לתפקד. החזון של ערבי ישראל הוא חזון אנטי-ישראל, הוא הפיכת ישראל ממדינה יהודית למדינה דו-לאומית. פירוש הדבר הוא הפיכת היהודים, או כמו שהם קוראים להם, המהגרים, למיעוט במדינה מוסלמית. אבל אני לא מוכן להיות. זה הכוונה שלהם מזו, שאתה תחיה כאן כבן חסות מיעוט יהודי בקרב הים הערבי המוסלמי הזה. אני לא רוצה לחיות במדינה מוסלמית. אם נגזר עליי להיות מיעוט חס ושלום, חס ושלום, אז לא במדינה מוסלמית. סערה גדולה בכנסת בעקבות הצעת חוק שבועת ההמנון והדגל. הצעת החוק שהוגשה על ידי חבר הכנסת זבולון אורלב וזוכה לתמיכה של לפחות 60 חברי כנסת יהודים, אומרת כי כל מי שירצה לשאת בתפקיד ציבורי בשירות המדינה יהיה חייב להישבע אמונים לדגל ישראל ולדעת את מילות התקווה בעל פה. צריך להפסיק עם התופעה של גיס חמישי כאן בכנסת, ולכן הכנסת צריכה לקבל את הצעות החוק שלי שכל חבר כנסת יכיר בכך שמדינת ישראל היא מדינה יהודית. מה שלא נכון? עניין מאוד שחברי כנסת חברים אותו, אבל יבינו שהם חיים במדינה יהודית ודמוקרטית. שבוע זו נועדה לחזק, לפי חבר הכנסת אורלב, את הזיקה לעקרונות וערכי המדינה היהודית הדמוקרטית. אתם הולדתם את הצעת החוק הזאת, אתם הבאתם אותה עלינו, ואנחנו צריכים להגן על עצמנו, אין מה לעשות. לך לעזאזל, אתה ויהוד. זה יותר גרוע מחוקי נירנברג, ולכן אני רוצה לומר לכם, תיקח את המילים שלך חזרה. כן, אני רוצה לומר לך, חבר הכנסת אורלב, כן, אני רוצה לומר לכם, זה הזניה של הכנסת. צר לי שזו הרמה שהגיעה אליה הכנסת
הזאת שטופת זימת הגזענות. טלב, קום וצא החוצה. טלב אסנה. אנשים, שוללים. טלב אסנה. גם באוניברסיטת חיפה מהומות בין סטודנטים יהודים וערבים בעקבות הצעת החוק ועל רקע הצבת דגלי ישראל בכל כיתות הלימוד. המהומה החלה לאחר שסטודנטים ערבים סירבו ללמוד בכיתה שבה הוצבו דגלי ישראל ואף תלשו במחאה את הדגלים מהכיתות. הנהלת האוניברסיטה השעתה את כל הלימודים בקמפוס עד שהרוחות יירגעו. גם בגליל, הפרות סדר וחסימת כבישים. אלפי תושבים יצאו להפגין נגד החובה להניף את דגלי ישראל על כל מוסדות החינוך ומבני הציבור. במהומות בסכנין השתתפו גם חברי כנסת מהמפלגה הערבית המאוחדת. ניסו את כל הכוח. זה לא נגמר, זה לא גמר, זה רק התחיל. שאלת חוק ההמנון והדגל, פרופסור שנהב, הדגל הישראלי, מה הוא אומר עבור הערבים בישראל? אני חושב שהוא אומר כוח ציוני שאתה, הוא מתברר יותר ויותר כאויב, כמישהו שיצא במתקפה על המיעוט הפלסטיני בישראל. המהומות ליד סכנין, המהומות ליד מרר, המהומות ליד שטח אש 9, אלה הדברים האמיתיים שקורים עכשיו מבחינה פוליטית, לא בכנסת. 2 מיליון ערביי ישראל היום לא יכולים לעמוד ולעמוד בפני הדגל הזה ובפני ההמנון הזה. 70 שנה היהודים עומדים ושרים המנון שהוא כולו יהודי, ציוני, והדגל שלהם הוא דגל שכולו כחול לבן, אין שם שום ירוק. ולאור מה שקרה, אתה מנחש שאנחנו היהודים לא נהיה ליברלים יותר, אלא להפך, נוקשים יותר. נדגיש את זה דרך חוקים נוספים, והעימות הולך וגובר. ביום שנולדה מדינת ישראל, והכריזה שמדינת העם היהודי, ויש לה את חוק השבות, והדגל הכחול לבן שלנו, והמנון שאומר נפש יהודי אומיה, באותו רגע אמרנו את זה ב-49, אנחנו מסכימים. שום דבר לא קרה. לא, אבל יש עמדת פנים כל הזמן. אני מדבר על עמדת הפנים. עמדת פנים לא הייתה עמדת פנים, הדברים היו ברורים מאוד. מי שאומר מדינה יהודית ודמוקרטית זה לא עמדת פנים? אתה מסכים איתי שזה עמדת פנים? כרגע יש המשטר של מדינה יהודית, שהיא מדינת גזע בסופו של דבר, אנחנו לא נעים לנו להגיד את זה. במובן הזה היא לא תחזיק מעמד, היא תתמוטט. המציאות המזרח תיכונית היא של מקום מטורף. ואם אני לא אגן על הישות היהודית הזו, בעוצמה יהודית, לא אהיה פה. הציונות חבר הכנסת זחאלקה פעם שלישית יצא מהאולם. בושה! טוב. שמעת. אל תנצל את האף. הציבור הערבי הוא פלסטיני. הוא פלסטיני, ואני לא מתבייש שאני שייך לאמא הפלסטיני. אני גאה בשייכות שלי. רגע לפני שהכל מתפוצץ, אני מנסה להבין אם עוד יש לנו סיכוי כלשהו. שלום, הייתי אומר שלום בערבית, אבל זה היה נראה כמו חנופה. יכול להגיד בערבית. מדינת ישראל מגדירה עצמה כמדינה יהודית. וזה כבר בזה יש תמון הרבה, שאנחנו לא נרגיש שייכים למדינה, כל עוד המדינה מגדירה עצמה כמדינה יהודית. מצד אחד המדינה הורסת בתים, ובעזות מצח אחר כך תדרוש מאותו ערבי, בוא נחגוג ביחד למדינת ישראל. תראה איזה אבסורד. בן אדם בסך הכל אין לו אדמה אחרת. הוא לא גר בכפר סבא או ברעננה, שבכל שנה יש שם שכונה חדשה שבונים. איזה דמוקרטיה שהבן אדם הזה באדמה שלו, הוא מחכה כבר 20 שנה, שיכשירו את השטח שהוא יוכל לבנות, ואין לו לאן ללכת. אין לו אדמה אחרת חוץ מהאדמה הזאת. הדור החדש של ערבי ישראל או הפלסטינו-ישראלים לא ישלים, כמו שאתה ואני לא היינו משלימים, לחיות במדינה שאומרת שהיא לא שלהם. כי אתה אומר שהמדינה הזו שולחת יותר ליהודי רב, אורתודוקס, אנטי-ציוני בניו יורק, מאשר לאנשים שיושבים כעת מאחוריי פה. במבנה הנוכחי, עם המוסכמות הנוכחיות, עם ההתעקשות שלנו על המדינה היהודית, זה לא ייגמר טוב. אני מדבר על מצב שלא ג'נין, לא עזה, אני מדבר פה, בגליל, עלול להיווצר מצב שישראל תיגרר למעשה טבח נוראים, שאחריהם ישראל לא תהיה ישראל. תודיעו לתמול, מהר, מהר, מהר.
תכניס בבקשה בקפיצה השנייה שלך. פרסום ראשון. המשטרה הודיעה על פתיחת חקירה חמורה הכוללת מעצרים נגד בכירים במפלגה הערבית המאוחדת. המשטרה הודיעה על פתיחת חקירה חמורה הכוללת מעצרים נגד בכירים במפלגה הערבית המאוחדת. מהמשטרה נמסר כי בתיק החקירה, המכונה באור חמץ, נבדקים חשדות חמורים ביותר, ולפיהם איראן וחמאס העבירו כספים לפעילים במהלך מערכת הבחירות האחרונה, ואף לקחו חלק בהחלטות ובפעילויות של המפלגה. החל מהבוקר גל מעצרים נרחב של פעילים והחרמה של חומר רב ומסמכים. דובר המפלגה הערבית הגיב על החשדות ואמר כי זוהי עלילת דם מרושעת, וכי החקירה היא למעשה פרשת דרייפוס חדשה, רק שהפעם הקורבנות הם הערבים. בינתיים, כצפוי, תגובות סוערות מימין. יש פקודת הטרור, יש למצות את הדין עם כל אותם משתפי פעולה, וכמו שלבל בצרפת הוצא להורג, אני מקווה שזה גורלם של משתפי פעולה בבית הזה. צריך לגרש אתכם לעזה. שם עמכם נלחם בנו, לשם אתם שייכים, יבוא יום, ונגרש אתכם מהבית הזה, ונגרש אתכם גם מהבית הלאומי. גם השייח ראאד סלאח, מנהיג הפלג האיסלאמי הצפוני, הגיב על החקירה והמעצרים והזהיר את ישראל מעשיית טעויות שהיא עלולה ביוקר. אלה הן התבטאויות ראשונות של המנהיג האיסלאמי בתקופה האחרונה. שייח ראאד סלאח, מהמנהיגים היותר משמעותיים, איש פיקח כשועל ומסוכן כנחש במהרג'ן עם אותם כנסים דתיים, צריך לשמוע את ההתבטאויות שם, איך מדברים עלינו על היהודים, מה יקרה במעלה הדרך. גורמים בשבק העריכו כי העובדה ששייח סלאח, שפעל עד כה מאחורי הקלעים, לוקח עכשיו חלק מרכזי במאבק, היא עוד סימן לכך שההסלמה בקרב ערביי ישראל מגיעה לנקודת הרתיחה. המשטרה נערכת בהיערכות C ומבקשת מהציבור היהודי שלא להגיע, אם אין לו צורך בכך, ליישובים ערביים בצפון. הגליל כמו הנגב הפך לאזור מתיחות וריב. בסיור בגליל אני פוגש שני חקלאים שכנים שהפכו ליריבים. הריב הנטוש ביניהם על השימוש בקרקע למרעה הוא תמציתו של הסכסוך היהודי-ערבי. אתה מכיר את האיש הזה שיושב בפנים? זילברמן. זילברמן זה הוא טוען שהוא הקים את מדינת ישראל. עכשיו זילברמן לא מסתפק, זילברמן רוצה ממש, הוא לחיות ולהחריב את הבתים של האנשים, לא יותר. אתם לא ידידים? לא ידידים בכלל. למה? כי הוא אדם, יש לו תיאבון יותר מדי, הוא לא יסבע אף פעם, והוא לא ידע שיום אחד הוא לא, איננו, לא הוא ולא אדמות ולא פרות ולא כלום. איפה יש לך קושן? יש לך ניירות? יש לי הכל, יש לי הכל, יש לי הכל, ואני מבטיח לך שיש לי הכל ולא תקבל מזה כלום. אתה רואה, אתה הפרות שלך אוכלים עשב ירוק, הפרות של האנשים אוכלים חרא של עופות, אתה רואה אותם? אתם רוצים להתעסק, תגשו לגדה, תתעסקו שם. זה האדמה של סבא שלי, סבא שלי. אני יודע, אתם באתם לפה אחרי 48, אחרי קום המדינה הגעתם לפה, אז איך אתה אומר דברים? קו עליך, יפה, חרא, אנחנו אחרי 48, כן? אתם באתם לפה? אנחנו אחרי 48. אתה באת מבולניה, אתה באת לפה, לא, אחרי 48, תביישו לכם. אנחנו אנשים פשוט מאוד. לא היינו מדינה, לא שום דבר, אנחנו אנשים יותר טוב מכלל למדינה. חברים שלך, חברים שלך. שאתה באת לכאן אחרי 48. אתה יודע מה, אם אני אחרי 48, אני משאיר לך את הכל ואני עובר לירדן. בסדר? אני את הכל אשאיר לך. אירוע חמור בגליל. חמישה צעירים יהודים נהרגו בתקרית אלימה בכפר ליד נצרת, בהתקלות עם תושבי הכפר. התקרית החלה שעה שקבוצת צעירים יהודים מישיבת תיכונית בעיר קרמיאל, המכנים עצמם חבורת מגיני הקרקע היהודית, נכנסה לכפר כדי להתעמת עם תושבים מקומיים ולהניף את דגלי ישראל על בניין העירייה. אלפים מתושבי היישוב הגיעו למקום, ובעימות האלים שהתלקח נהרגו חמישה מהצעירים. על הקו נמצא כתבנו
גולן אורפז. הכפר כולו מלא בשוטרים וכוחות מגב. מחקירה ראשונית עולה כי בפעולה היו 10 צעירים מהישיבה התיכונית שלבשו מדי צבא מלאים, וכוונתם הייתה לחולל פרובוקציה ביישוב. הם ככל הנראה נחשפו בכניסה ליישוב, וההמון הערבי סגר עליהם וניסה לבצע בהם לינץ', כך מדווחים לנו עדי ראייה. המשטרה כאמור סגרה את כל הכבישים באזור ומזרימה כוחות מתוגברים. בתגובה לאירוע החמור יצאו תושבים יהודים להפגנות זעם ברבים מהיישובים בסביבה. האדמה כבר רועדת מתחת לרגלי הדו-קיום הערבי-יהודי, וניסיונות להשיב את המצב לקדמותו לא צולחים. במפגש עם עיתונאים ערבים בתמרה שבגליל המערבי עולה במפורש פחד נושן. אני מאמין שבמגירות של מנהיגי ישראל מונחות כמה תוכניות איך להתפטר מהערבים הפלסטינאים שבטעות לא גורשו ב-48. אבל הפעם מדינות העולם לא ירשו למדינת ישראל לבצע את הטרנספר שהיא מתכננת לעשות. גם אנחנו הפעם נרצה למות בעד אדמתנו, מותר לנו. יש הרבה יהודים שהם בעד לתת לנו את כל הזכויות. אני לא מאבדת תקווה, אבל המדינה מחכה עד שתהיה אינתיפאדה חדשה כדי להגיד שיש כאן טרוריסטים. זה יהיה ניסיון לטרנספר? הטרנספר מוכן, רק צריך לבצע אותו. לכן אנחנו דורשים חסות בינלאומית. אז מה יקרה? יהיו קרבות. מקווה שלא נגיע לנקודה כזאת, אבל אולי... תראה כמה אתה פוחד להגיע לנקודה שהיא המסקנה ההגיונית ממה שאתה אומר. אף אחד, כפי שאמרתי קודם, כולם רוצים שלום. אתה מעייף אותי. אומרים מצפון תבוא הרעה, הפעם מהדרום תבוא הרעה, והאינתיפאדה, לעניות דעתי, ואני מקווה שיתפדה, תבוא מהנגב בגלל מה שעושה ממשלת ישראל היום ואתמול. וגם מחר לבדואים שמתגוררים שם. ואם תפרוץ האינתיפאדה שם בדרום, אני חושב שהיא תעבור, ואז נהיה עדים למצבים מאוד מאוד מסוכנים לנו וגם למדינה. שערה בכנסת. מחר תעולה הצעת חוק דרמטית שאותה יזמו מפלגות הימין והמרכז. לפי נוסח ההצעה, החל מהבחירות הבאות יוכלו להצביע לכנסת כל האזרחים אשר שוהים בחול. מדובר ביותר ממיליון יהודים ישראלים החיים מחוץ לישראל שיוכלו מעתה לקחת חלק בהכרעות הפוליטיות. מטרת החוק היא להגדיל בבחירות הבאות את הקול היהודי ועל ידי כך לנטרל את השינוי הדמוגרפי הפועל לטובת הערבים. הברירה להיות נאמנים לעם שלנו וחלק מההיסטוריה שלנו לבין להיות בכנסת, תדהמה וזעם בציבור הערבי מהחוק החדש שצפוי להתקבל. בנצרת, יפו, שפרעם ויישובים נוספים יצאו אלפי מפגינים למחות כנגד מה שהם מכנים חוק גזעני שמנפץ לרסיסים את הסיכוי האחרון לדו-קיום בישראל. אם אנחנו באמת דואגים לעצמנו, אנחנו צריכים להיכנס למסע ומתן חוקתי. היום עוד אפשר לעשות את זה, מסע ומתן חוקתי. אני אומר את זה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. חוקתי בין יהודים וערבים על צורת המשטר פה. בשביל זה, אני מוכן לוותר על הדגל הישראלי הנוכחי. אני מוכן שיהיו שני דגלים. אני מוכן שיהיה כל החלאה שיהיה דו-לאומיות בתוך הקו הירוק. מילה שמבהילה את כולם, אבל היא הגיונית. לאורך זמן מדינה כזו יכולה להתקיים? בטח שהיא יכולה להתקיים. למה שהיא לא תוכל להתקיים? פנטז. תגיד שיהיה שני בתי מחוקקים, שיהיה ראש ממשלה מקבוצה אחת ונשים, וגן ראש ממשלה מקבוצה אחרת. שתי מערכות חינוך? כן. אני חושב שאפשר לייצר פה צורות משטר אלטרנטיביות. הוגנות, אני לא חושב שזה יקרה בלי דם, אני לא חושב שזה יקרה ביום אחד, אבל המתכונת של הדבר הנוכחי היא אסון שיגמר בסופו של דבר בהרס נוראי פה. מדינת ישראל עוד לא קמה. היא עוד לא קמה מפני שהיא באינקובציה עכשיו לא טובה של מדינת גזע. במובן הזה מדינת גזענית, נכון, יש הרבה מדינות בעולם שהן מדינות גזעניות,
כל המדינות בעולם אם תרצה, אבל מדינת גזע, עם חוקים מפורשים של תיאוריית גזע, אין באף מקום okay, בעולם, בסדר. היה בדרום אפריקה. אתה אומר דברים נוראים ואתה עכשיו בהרצאה באיזה מגדל שן, תלוש לגמרי מהמזרח התיכון וממדינת ישראל. הוא מפסיק לספור ראשים, והוא לא מבין את הפער שיש בין יהודים וערבים, שהוא חותך חברה ותרבות ודת ולאום, כל זה לא חשוב לו? שהכל פה וואקס? הוא שכח שיפן היא מדינה גזענית ובריטניה היא מדינה גזענית וצרפת היא כזו? איך הוא חי? לא, יש איך הוא חי? לא, לא, לא. אני אמשיך לספור ראשים ואני אבטיח רוב יהודי. שעה אחרי שאני לא אהיה רוב יהודי, אני לא אהיה, והדיונים האקדמיים האלה יהיו בדיחה אחת גדולה. מדינה דו-לאומית זה אסון? מדינה דו-לאומית זה חורבן מדינת ישראל. במשך יותר מ-100 שנים מנהלים היהודים והפלסטינים סכסוך שהוא אולי המסובך והעיקש ביותר בעולם. מה עוד אפשר לעשות על מנת לפתור את הסכסוך האינסופי? האם יש בדל סיכוי לשני העמים האלה? חג עצמאות שמח ישראל. ישראל חוגגת היום 71 שנים לקיומה. החגיגות שהחלו בטקס המסורתי בהר הרצל ממשיכות כרגע בכל ערי ישראל. ומאות אלפי ישראלים יוצאים לחגוג בבימות הבידור ובמוקדי הבילוי. מהמשטרה נמצא כי כל אירועי יום העצמאות עוברים עד כה בשקט מופתי. שנה מאוחר יותר וישראל השתנתה לבלי הכר. התחילה זעקו מנהיגי ערבים בישראל לעזרתן של מדינות ערב. מאינדונזיה ועד אריתריה הפגינו המונים למען אחיהם. בפלסטין, مع اخواننا في حمايه الاماكن المقدسه. חמאס וחיזבאללה הכריזו כי קרובה מפלתם של הציונים והותקפו מוסדות יהודיים באירופה ובדרום אמריקה. אבל למרות סערת הרוחות, לא ניתקו מצרים וירדן את יחסיהם הדיפלומטיים עם ישראל, והמודיעין לא התריע על כוונה כזאת. השקט הוא שב, אבל ישראל כבר הייתה אחרת. בית המשפט העליון במתכונתו החדשה לא מנע מן הרוב בכנסת לחוקק חוקים שיבטיחו את ההגמוניה היהודית. הופעלו חוקי חירום שאפשרו להקים ממשל צבאי בריכוזי האוכלוסייה הערבית, והלכה למעשה כוננה ישראל משטר של אפרטהייד. העולם התנער מאיתנו, ובמידה שגילה עניין במדינה היהודית, התייחס אליה עתה כאל אפיזודה היסטורית חולפת. תרחיש הוא חיזוי. רוב התרחישים מתבדים. לעתים העתיד טוב מן התרחיש, לעתים הוא גרוע ממנו. בשבועות האחרונים הצגנו על מסך זה תרחישים עתידיים מטרידים ומעוררי דאגה. אבל למרות הכל, הנה כמה נתונים שנותנים גם תקווה. רעש אדמה פקד לפני זמן קצר את ישראל. במכון הגיאופיזי בלוד החלה מיד לפעול האזעקה. נזק גדול במיוחד נגרם למבנים בחיפה. רעידת אדמה גדולה הרבה יותר עדיין לפנינו. ישראל ממוקמת בין שני לוחות ענקיים על קו השבר הסורי-אפריקני, אזור רגיש ופעיל מאוד על פני כדור הארץ. זה סדר גודל כן. של הרי... כמה מגטונים של פצצה גרעינית. הרבה. 100 מגטון. זה מה שאנחנו מתכוננים אליו. פצצה אטומית שהוא כן, כמובן... על עירו לא, של המדינה. היא הייתה 20 קילוטון. זאת אומרת, זה כאילו הרבה מאוד פצצות בו זמנית, ולכן כשכולם נחרדים... הרבה מאוד פצצות כן, גרעיניות בו זמנית. בתחום של כמה עשרות שניות. כמה מבנים בסך הכל יש במדינת ישראל? בערך 1.5 מיליון. כמה מהם מחוסנים מפני רעידות אדמה? אולי 3/4. שביניהם מוסדות ציבור כמו בתי ספר? לא, מצב בתי הספר עוד יותר חמור. הרבה הרבה יותר חמור. כי שם בערך חצי מהמבנים לא עמידים. כל כוחות ההצלה והביטחון של מדינת ישראל יכולים לטפל בו זמנית ב-26 בניינים, שגם זה רק על הנייר. אדוני את משה. אנחנו מפללים שתהיה רעידת אדמה בארץ ישראל בשביל שאנחנו נהיה לנו את הגאולה.
הכל כתוב. כן. תהיה רעידת אדמה בהר הזיתים ובירושלים, ויצא נחל גדול. המקום הבטוח ביותר מפני רעידות אדמה בירושלים הוא בית הקברות שלה. נכון. איפה בדיוק נמצאים המחסנים של יחידת החירום לרעידות אדמה בתל אביב? איפה זה? אם קיימים מערכות של חילוץ מאורגנות, הן קיימות רק בצבא במסגרת פיקוד העורף. יש לי הרגשה שבעצם ברגע זה, אם הייתה מתרחשת רעידת אדמה, אנחנו אבודים. אנחנו לא יודעים מה לעשות. בחודש יולי התכנס הקבינט החברתי-כלכלי ואישר העברת 3.5 מיליארד שקלים לחיזוק מבני ציבור ובתי ספר כנגד רעידות אדמה במשך 25 השנים הבאות. מוכן, הוחלט להשקיע עוד 4 מיליון שקלים בשיווק תוכנית תמ"א 38, פרויקט שמטרתו לחזק מבנים ישנים ברחבי ישראל. זה כמובן עוד לא מספיק, אבל אנו מקווים כי זאת תחילת הדרך בשיפור ההיערכות. ללקות אחדות הגיע לידי המערכת קרוז הכתוב בשפה העברית והערבית. אם ירושלים תחולק, מסגדי הר הבית בירושלים יושמדו. המקום הזה מופקר. זה המקום היחידי בעולם שכשיהודי רוצה להתפלל בו, הוא מסולק בבושת פנים. העם לא ייתן לזה לקרות. בגדנו במקום שהוא הלב הנשמה של העם היהודי. מה צריכים היינו לעשות? להוריד את כיפת הסלע ולהקים בהר הבית את הבית השלישי. אם אני אבכה, אם מישהו יעשה מעשה, ממש. שום דבר לא מאוחר. פיגוע בהר הבית עשוי להביא למלחמת עולם. זה צונאמי מוסלמי. זה הכור הגרעיני של איראן. זה המקום שחס וחלילה שיביא לקץ לכולם. מי שנמצא באנדונזיה, מי שנמצא במרוקו, איפה שאתה רוצה, יגיע לפה. אפוקליפסה. הניסיונות השונים בעבר לפגוע בהר הבית הביאו לשיפור משמעותי בהבטחה סביבו, ותקציבי ענק מוקדשים לצורך זה. כיום הר הבית הוא מהאתרים המאובטחים ביותר בישראל ובעולם, והשב"כ וגורמי הביטחון מקווים ומאמינים כי הניסיון הבא לפוצץ את המסגדים לא יחמוק מעיניהם ויסוכל בזמן. פאניקה בעקבות מה שנראה כקריסה מואצת של הכלכלה האמריקנית. בתגובה מזנק מחירו של הזהב השחור ל-210 דולרים לחבית. Nations do not have permanent friends, they have permanent interests. The US-Israel relationship is not written somewhere in stone. ברגע שארצות הברית מפסיקה לתמוך בנו, אנחנו פשוט הולכים למדינת עולם שלישי. יום של מסקים אדומים בבורסה בתל אביב, עם פתיחת המסחר צללו שערי המדדים המובילים ביותר מ10%. חבר'ה, השוק יורד. רעידות השערים הולכות ומחריפות בדקות האחרונות, והנהלת הבורסה שוקלת להפסיק את המסחר, צעד שנובע מהחשש שאת המפולת הזאת אי אפשר יהיה לעצור. עשרות אלפי לקוחות דורשים מפקידי הבנקים ומהמנהלים למשוך את כל חסכונותיהם ורכושם במזומן. זאת מחשש שהבנקים הגדולים עומדים לקרוס. אנחנו היום נמצאים בסיטואציה שישראל תחדל להתקיים במשטר הפוליטי שאנחנו מכירים, הדמוקרטי עם כל ההסתייגויות, ותעבור למשטר סמי פשיסטי. זאת הסכנה, לא, זאת אותי הכלכלה, זה שטויות, הכלכלה צריכה לשרת את החברה, את האנשים. בינתיים, למרות המשבר העולמי המתרחב וצניחת הבורסות בעולם, מגלה הכלכלה הישראלית סימני עמידות יחסית למשבר, ואחוזי האבטלה בישראל הם הנמוכים ביותר זה 21 שנים. פרשנים מעריכים גם כי ניהול אחראי של המערכת הכלכלית יאפשר לישראל לשרוד את המשבר הנוכחי בשלום.